Link és nem link. ישלוניתק. פשוט אס, פשוט שירים את הסוויץ' ואחזר. לא עושים את זה. אה אלוהי. תנתקו את הפרוקונים שלכם. בבקשה. רגע, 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 לך. קורה שם. נראה לי הוא נכניס אני נתק את זה ככה. אוי. אתם פעם אחרונה לנו אפילו 70 ומשהו. לא, זה היה הייפ 9. לא, הייפ 10, גם היה 70 ומשהו, לא? היה 60 נראה לי. אוקיי, זה לא אאוטש אבל. זה סקוטר, אילן. תנתקו את הפרוקונים. תנתקו את הפרוקונים באמת. יש לנו עכשיו ליסינג סטיישן ליד ה-TO. אז לכל מי שעומד לבוא לאיזשהו טורניר בקרוב, תנתקו את הפרוקונטרולים שלכם אחרי סטים. חושבים חיים. מה אתה מנסה לעשות שם? להעמיד את זה על האף. זה פשוט עד כמה שאתה משועמם. לא, זה... perks of having a big nose. כן, יהודי. אוי, זה מגרה לדחוף את זה, אבל אני לא. אני לא. אוי. אני... מה? מה קרה? טוב, אני אהיה כאן בינתיים לבד. היי חברים. טעם החיים. מה קרה? אוקיי. תחזור, בוא, אנא, תחזור. מתחילים או שעדיין לא? אני מניח שהם מחכים שכאילו ינתק את השלט. אתה יכול להסתרגע טיפה? תודה. כן. Don't worry. כתב. רגע, הנה. אה? הלל. וואו, כמה צופים יש לנו? אין לי מושג, רגע. גם לי. מה יש לנו מספיק? האמת היא שהייתי צריך להתחיל לעשות קומנטייט לפני מלא זמן, זה די כיף. אני פשוט התנדבתי לפני פעם, בהייפ האחרון. ו... רגע, אדום פה קרוב, אתה רוצה שנגיד לו? נגיד לו מה? שישלח לפנסי ויטמינים. אדום! אדום! אתה יכול לשלוח לפנסי ויטמינים? תשלח לו ויטמינים! תשלח לו! הוא חולה! שעברי! מה? אוקיי, אומרים ש... שמו יעשה פנדרייזר לויטמינים בשביל פנסי. פנסי זה בסדר איתך? ביירון? מי זה ביירון? ביירון? אה, ברון! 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 ברון פול בסטרים. גם מן הסתם. זה לא דורינג המאץ'. בסדר, אוקיי. טוב, אז נתקו סוף סוף, טיפלו בזה. אחלה, באחלה. אוקיי. טיפלו בזה סוף סוף? כן, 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 תדאג. יופי. כל טוב. טוב, אז עכשיו יש לנו את המאץ'אפ דינק דיתו. יהיה מלא במאץ'. אלא אם כן אחד מהם יבחר דמות אחרת. אם אני משער שאם יהיה לינק דיתו, אני אקווה שיהיה את הקומה עם הפצצות, אבל כנראה שיהיה מלא בומרנג. 100%, אבל לברון פול יש עוד דמות נראה לי. אני זוכר שהוא לא... ברון פול אמר לי שלפני כמה ימים הוא התחיל לעשות את יאנג לינק. עדיין לינק. כן. יאנג לינק נראה לי יותר טוב. לפי דעתי. מה? הלך לביטוין גיימס. אל תדאג. מכוון לדורינג המאץ' כדי שיראו את ה... כן, תלחץ. כן.
אוקיי. מה אתה רוצה מהקולה שלי? אתה תבקש שלוק, הילל רוצה שלוק, יש לי הילל חמדן, יש לי הילל... רגע. צ'יקי תורם להומלסים. לא לוקח טובות ממיין פלקון? פלקון? מי אמר... מור. המור, אוי, נו. אבל צריך לתקן את פלקון, נו, אתה צריך שיהיה חיצת חמלה, פנסי. פיקס פלקון. אם פלקון יתוקן, כך גם הם... כך גם גודו. אתה רואה. אה? כי אז הוא לא... כי אז הוא... הוא לא יהיה עצבני יותר. כן. פלקון זה הסיבה היחידה למה הוא תהיה עצבני. No more angry Dior. בדיוק. זה הברוני היחיד שיהיה בסטרים אי פעם, אני מקווה. אוי לי צ'יקי. בריכת ברון, גם הפדופיל היחיד. אני עוזב. אל תעזוב, אל תעזוב. אני צוחק, אני צוחק. גם אם הייתי רוצה אסור לי. מותר, אתה יכול... לא, אוקיי, כן, צודק. יש לו טאפ ספיישל, יש לו שוטר ספיישל, זה לא כזה שונה משלי. צ'יקי פה רוצה לעשות אחד, אתה רוצה לעשות פלקס עם הקוטרול שלך? בסדר, מה, ממש לעשות פלקס? עם להגיד שאתה חייזר. אני קופץ עם השולדר בטנס ואני עושה גרב עם וואי. חייזר. זה הכל. זה לא חייזר. לא חייזר, פשוט צ'יקי שע. בדיוק. היי, חזרתי. פון מת. שלום לך, קורצ'אק. ברון פול בסטרים. מזגות. מי זה מזגות? לא יודע. כנראה חבר שלו, לא. אוקיי, הם עושים בנים. כן. מה זה עושה את הרב שהם יבחרו? באטלפילד. או באטלפילד, או PS אולי. זה לינק. הם יעשו בנים למפות שלינק לא אוהב, כאילו? שניהם יבחרו אותם הפעם נגד וולפה. תראה, במקרה הזה של הדיטוס זה יהיה, נו, גם הפסד וגם ניצחון. כן, בערך, רגע, מה? כאילו, אם הוא מעשה כאילו בן למבא של לינק טוב בה, זה גם רע בשבילו וגם טוב בשבילו, וכנראה הולך לאחר. בערך. מי זה מזגות? אתה מזגות. מה? ישאלו את מתי? אני בולבל. כן, וולפה, וולפה קורצ'אק. כן. למדתי אבל למה זה רק וי פה? לא יודע, זה שם שלו בטורנרים. לא בסמש, ג'י ג'י. סורי, I am on team ברון פול. בגללך אני אהיה בטים קורצ'... הייתי בטוח אתה באנימל קינגדום, כן. מה אתה נוטש אותי פה, קורצ'אק? אוי, לא, באמת לא, לינק לינק. בומרנג. טוב, אני מצפה לטיימאוט? זה טיימאוט. למה שהבחר... גם האוטפיטים לא כאלה שונים. זה סמש... בומרנג. בומרנג. נר, נר, נר. נר. בטן שק. נראה איזה בטן שק, כן. כן. למה הוא... אני מסכים איתך, קורצ'אק. רגע, איך הוא רץ ולא נפל? יש את הטקס הזה שלוחצים A ו-B, ואז אם אתה רץ אוף סטייג' ללט, אתה לא נופל. אוקיי, ברוני מת. אני מל בנשמה. חגיגה. אני צוחק על זה. אוקיי. איך אתה לא מתבלבל בין השמות? איך אתה לא תתבלבל בין השמות? לא, אולי לא, אולי זה יהיה הפוך, זה שניים לינק. אפשר לא... לא, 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 דיטו, לא, דיטו, אוקיי. אני שונא את לינק מספיק, אני אנסה... גם לינק לא אוהב אותך. אוקיי. אוקיי, הנה, מתחילים עכשיו אשכרה. נר, נר. הנה הפצצות. אבל... הנה, הנה, זה ידרופס בשבילך. הנה. וולפו לא מאכזב אותי. וולפו עדיין בהובלה, קטנה.
לא משנה. אני יודע, הוא רצה לקפוץ שם מבאפבי. כן, עם השורטופ. הוא עשה היום מלא מסאפים כשראיתי אותו. Too many links. זה הבאפ או ברוני? זה וולפו. אין פה את הבאפ כרגע. יש פה את ברונפול, אבל לא יודע... כמה אבי הטוב שיר! לא נראה לו צריך את הפצצה הזאת, אבל... מה אני אגיד לך, אופציה אופטימלית. כן, אבל הוא קיבל דמג'. גם בעיקר הריינג'. בסדר, הוא גם חזר און סטייג' וגם קיבל דמג', לא נראה שזו אופציה הכי טובה בעולם. וולפו כרגע בניד, אבל ברונפול מחזיר את זה. נראה. נראה לי אפי אחד, עכשיו אבי יהרוג את ברונפול. אפי גם נראה לי יהרוג את וולפו. לא, 90%? אם זה לכיוון של האוף סטייג'. אוי, כן, ברונפול מת. לא, כראשון הלך ללינק האחר. כן. הופה. עוד אפסה משיקח. הופה. אוקיי, כן. איך הם מבדילים בין הפצצות? איך הם יודעים מה של מי? נגיד זה, כן, רואה? יכול לבלבל אותם. זה, אני באמת לא יודע איך הם מבדילים. כמה, out of shield. כן, זה 100% even. נייס, הכרת הרול. אבי עוד פעם, עוד out of shield. כמה אבי out of shield? יש לו אג' גארדין מאוד טוב לוולפו. ויש לו תתי קריס וכל הדברים. כן. ריבי ספיטינג פאקטס. כאילו, בכללי גם יש ללינק אג' גארד סבבה. אבל... יש לו אג' גארד מעולה. כאילו, לא טופ טיר, אבל... לא סנייק, לא סנייק. יש לו 50,000 אופציות. לא לוקאס, לוקאס יש לו אג' גארדין יותר. צ'יינג' מיי מיינד, ללוקאס יש אג' גארד הרבה יותר טוב. אבל יש לו אג' טראפ טוב יותר. אג' טראפ בסדר. אוקיי, וולפו בליד קטן. טוב. קטן? זה קטן? מקודם זה היה 20, אוקיי? אוקיי. ריב, אוקיי. הורג עם הפר. הובלה גדולה, 71% ללינקן עם הרבה אופציות להרוג אותו עכשיו, ולינקן זה אוף סטייג'. האם ברונפול יצליח להחזיר את זה? או, רוצה לקחת, רוצה לקחת לך לספייק. לספס את הג'אמפ ריד. ריד. סליחה. וולפו ממש הם... וולפו שמובינג טודי. כן. הוא שזז. שם זזז את... שם זזז. הוא בקיל פרסן. או, אוקיי. עושה הדודג' בדיוק בזמן שאתה רוצה. זה היה פרי מעולה וגם הספייסינג היה טוב בשביל האפי. אוי, אוקיי, אני חושב שזה היה הורג. אחר הזה, אומייגאד! הדאונר הזה נשאר לכל כך הרבה זמן. אוקיי, איך תתורג? אבל 127% לאפס. האם ברונפול יצליח להחזיר את זה? איפה? אני באמת לא יודע איך הם מבצליחים להבדיל בפצצות. או, כמעט פגע בו. אופה! רגע. זה היה מכה אחורית נראה לי. זה היה... יש הבדל בין הקדמי לאחורי? או שזה פשוט בגלל שזה לא פגע בו ישירות בהתחלה של האפי. אולי. ציפיתי להביא אותו בשביל גם שם. גם אני. אוי, נראה לי הולך על יותר מדי, או יותר מדי רידים מחוץ לשילד, צריך לחזק כמו שהוא היה בנו של קודם. אוקיי, וולפו לקח מסק ראשון, אמרתי לך, וולפו אחלה באחלה. כן. בטח, אני חושב שהוא כמעט ברמה של דבב ורונפול, או שהוא כבר ברמה שלהם. יאללה. זה היה גוד, אני ציפיתי שזה יהיה הרבה יותר משעמם, זה היה די, זה היה פסט פייסט. כן, זה היה יחסית מעניין. רגע. מה? לא יודע איזה סטייג' הם, כי אנחנו עדיין לא מצליחים, לא יכולים לראות כרגע. כן. אוקיי, בחור סטייג'ים. בסדר. אני לא יודע, לא ראיתי. עוד לינק דיטו? אוקיי, נראה לי ברונפול מתלמד, לא משנה, הוא הולך לינק. לינק, לינק. טוב, ואחרי הכל הוא מאהב בלינק. לינק קמנדר אייג', רגע. FD? אוקיי. נראה די ניטרלית נראה לי.
אוקיי. וולפו בליד. וולפו שנייה. את הספייסינג ו... נראה לי את הטקסקיל יש לברון פול, אבל את כל הספייסינג וה... יש לבולפו, כן. כן, בדיוק. אוקיי, ברון פול טיפה מחזיר פה את הזה, אבל... טיפה. טיפה. כן, אבל כל פעם שהוא פוגע בו הוא ממשיך לעלות עוד אחוז. כן. כאילו, בדרך כלל זה הפרש של 20 אחוז, ואז לפעמים זה עולה לא יותר. אה, הוא לא מת. כן. גיא טוב. או, וואו. או, וואו. שלח שם בכיוון ממש טוב של הפצצה. מה מזגות? אמרת צ'יקי? אני צ'יקי. אסקת נופיק. או, חיכה עם הבומרנג. אני לא יכול לדעת עכשיו מזגות. רגע. בוא נפול 167, הוא לקח את הסוק הראשון, לא שמתי לב. כן, מקודם שבו טען את האפי, וולפו, בוא נפול חיכה שהבומרנג שלו יחזור, ואז הוא עשה עם זה אפ סמש. וולפו הוא חייב לקחת את הסוק הזה, עכשיו. אם הוא נותן לו אחרי יותר מדי זמן, שהוא ב-50-60 אחוז כבר. זה מאוחר מדי. הופה. 200 אחוז, כמעט 200 אחוז. כמעט 200 אחוז. לינק גם לא כזה כבד, מתה אותי 200. אוקיי, 200 אחוז. תמות! כמה נרים. דוד. מה זה היה? עכשיו גם וולפו עושה זה דרופס. או, אוקיי, סוף סוף. הפתית לקח. כן. 100 אחוז אבל. אבל... אני רוצה לראות את האפסט הזה. אני מקווה שיהיה אפסט. אפסט של מי? וולפו לברונפו? כן. וולפו לא בא להרבה טרונרים. אוקיי, לא יהרוג עדיין, כי זה הצד השני של הסטייג'. אבי ארד אף סמאש ארד אף שיר. הריינג' של לינק מפחיד אותי. זה יותר משולק או פחות? לא, פחות משולק. אתה בטוח? כן. וולפו עדיין 150. 160. כן, הוא שורד לו. אוי, נראה שהוא הולך את רימון על האבים, על הסמאשים האלה. שם אותו במצב לא טוב. אוקיי, רגע. מה הוא פגש שם? או, אוקיי. זה היה טק? מה קרה ש... אני חושב שהוא עשה את הטק, כן, לא בטוח. אוי, אוח, כמעט עשה, חבל שהוא עשה שם באפר לרדוץ'. הופה. נייס, נייס. תהרוג אותו! לא! יש! צלף אמריקאי. סתם. אני לא ביאסט, פשוט רוצה לראות אפסט. גם אם כן הם... זה לי, כן. כמה אבים, רגע. רגע, אוקיי, זה היה שלו. אני חושב שזה היה של בורון פה. גם שגם אני. אני כבר לא יודע מי של מי, מה אני אגיד לך? אני לא יודע איזה פצצה מי של מי. אוקיי, הוא במצב לא טוב עכשיו. אוי! בדיסאדוונטג'. הופה. אתה משחק בומרנג. וולפו מצליח להחזיר. כן, הם כמעט איבן. אופה, זה טוב. אוקיי. לא מת, לא מת. די-איי טוב של וולפו. אוי לא! אוי לא! אוקיי, 1-1, 1-1. טוב. בון פול הם מתחיל להחזיר. לא, עוד, עוד, לומר. תרשום אחרי לך את הסטרים. זה 1-1. בסדר, עדיין צריך להתקן. 1-1. 1-1 כרגע. תרשום, בסדר. טוב, אז ברון פול מה ניצח עכשיו? ברון פול. בוא איתנו לאייפ 11. לא. רגע, אוקיי. הנה עכשיו זה בפוקוס. PS2, אוקיי. אוקיי, כנראה שיהיה עוד פעם לינקד איתו. כן, מה? כן. ומה אתה מצפה, יריק? כאילו סתם. קחו אותי. אנש. קורצ'ה. טוב,
טוב כרגע עם הנערים והבומרנגים ו... זה היה מעולה. הוא עשה עוד פעם מסאפ שם. לא נראה לי מסאפ, פשוט קרה. לא, הוא כנראה רצה לקפוץ עם אפי עוד פעם, אבל הוא לא הצליח. כן, יש לי את הטיימינג מוזר. כן. פספס את הדרג דאון. לא, יכול להיות שהוא לא רצה, הוא חשב שגם המכה השנייה תפגע. שני פגונר אחד בשני. אוקיי, בומרנג פר. מלפה! מלפה! אפס משלו מתחבר. אבל הוא מורג עם האפי. אבי. וולפו מח... אה לא, זה פרמון פול. כן, הוא לדיס אמנצ'ל שוב. וולפו לא מצליח בכלל לעשות לו אדג' גארד. כן. בעיקר עם הפצצות האלה. אוי לא. אוקיי, הורג אותו עם החץ. עדיין יכול להיות את האחוזים האלה. כן, נראה לי יותר מדי נושאים אבי. שתיהם. כן, טוב. האם הוא הצליח לחזור? כן. אוי, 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 מה? רגע, מה? הוא עשה מזה לא פרופייל. זה היה לא פרופייל או שזה היה עושה ספוט דודג'? אני חושב שזה עשה לא פרופייל באנימטה של הנחיתה אולי. נייס, פגע בו עם אבי. עוד פעם פוגעים נר אחד בשני. אוי, לא הורג, אוקיי. כן. עוד אחד? לא. הופה. אוהה, אני חושב שזה אמור להיות משהו אחר, אני לא יודע. אוקיי. אוהה, במיד סטייג'. זה עשה שילד פעם כרגע? לא, נראה לי הוא הוריד את השילד. יכול להיות. כן, וולפול בהובלה יחסית גדולה. עדיין נראה לי אפס משיקח את זה. וולפול אבל עדיין יכול להחזיר את זה. כן, אם אפס משיקח זה יקרה. סייפר גאס, שוב. דאש עתק. לא יודע למה. טוב, תודה, זורג. יש איזה חסית אחלה ריינג. עדיין, עדיין, זה לא מוב כזה טוב. אבל כן. הוא סבבה בשביל טוף ריים, אני מניח. מה? הוא עושה רול, ניסה לברוח איכשהו מהאפסמש. טוב, אפסמש גדול, אין מה לעשות. אפסמש? אוקיי. אפי, איך שכחת מאפי? וולפה! רגע, כמה? מה? לא, הוא... הפני שרד, הפני שרד. אני לא הבנתי כאילו, אבל איך זה לפגח איזה את המכה האחורית עדיין. אין לי מושג. או, הוא חיכה, הוא חיכה לעלות שפור. אוקיי. וולפו לוקח את המשחק, את הסט. 2-0. 2-1, 2-1. וולפו הפסיד, אבל לא הביא קרב. בדיוק. היי.